שמע דוד פרוכטר הפזמון, בא על תלת אופן עם פעמון. נסע דוד בעקבות יואל, וגם הוא שר בלי להתבלבל. צפות וצפות, תדע בכיוון, תדע בכיוון, שמע ראם, שיר ופעמון, צעד גם הוא ולידו אווירון. ראם עם אווירון, דוד עם פעמון, שר יואל, ושלושתם שרים בלי להתבלבל. צפות וצפות, תדע בכיוון, תדע בכיוון, צפות וצפות. שמע גם גולן פורץ לבמה, ובידו מצלמה. גולן מתעד את ראם והאווירון, אחרי דוד והפעמון, אחרי יואל, וכולם שרים שיר הלל. צפות וצפות, תדע בכיוון, תדע בכיוון. נעמה מופיעה עם צרור מטפחות ביד, ואף היא מצטרפת לשיר מיד. צפות וצפות, תדע בכיוון, תדע בכיוון. פתאום בא ירון עם טרקטור ועגלה, בעגלה תיכוניסט עם 10. איזה כביר, יואל שר את השיר, דוד מצלצל בפעמון, שר ראם מזמזם האווירון, גולן מצלם, נעמה מעצבת, וירון עם חבורת תיכוניסטים מעצבנת. תדע בכיוון, תדע בכיוון. הגיעו למשרדי המזכירות, בתקווה להיקלט ישר לחברות. אך מה קורה פה? מה? מסביב למשרדים שקט, מה? מיקי איננה, דאו בישיבת מועצה, השאירו פתק, הוקפאה הקליטה. מפסיקים כולם לשיר ולהלל, וצועקים על יואל, איזה פיכסה, אוי ואוף, אתה יואל, אתה חצוף. מה זה פה, האם שכחת? איפה הקליטה שהבטחת? לא הבטחתי.